תשמעו פלא, יעמוד לכם עכשיו השיער ביראת שמיים, לראות כמה ניסים עשה ועושה ויעשה הקדוש ברוך הוא. זה להודות להשם. הוא מפקד חשוב מאוד, שמשמור עליו. לפי כל הדיאגנוזה הרפואית לא צריך להיות כאן. ירו בו, הנה עכשיו בא מבית חולים. תראו, ישתבח שמו, ברוך הוא רופא חולים. אותו שבת, כל חול המועד ואותה שמחת תורה, אנחנו נמצאים ברגילה, אנחנו בחופשה. אני נמצא אצל ההורים של אשתי שיחיו, נמצאים בקריית גת. ואנחנו קמים מהמטח, 6:30 בערך. יש פעם אחת צבע אדום, פעם שנייה, פעם שלישית זה לא תקין. אני מתקשר, אני תגידו מה קורה? אמרו לי, יש פשיטה לסופה. אז אני אומר לאשתי, תקשיב, אני חייב לצאת. אין לי מדים, אין לי גם נשק. יש לי את האקדח הפרטי ואני על בגדים אזרחיים. בצומת אלומים זה בעצם המפגש הראשון שלי עם אותה שבת. התמונה הראשונה זה טרנזיט כחולה כזאת שעומדת באמצע הכביש, וסוחבים לתוך הטרנזיט חצי בן אדם. אני עוצר את הרכב בצד, יורד, יש מלא גופות ליד המיגונית, יש פצועים, אז תוך כדי הפינוי פצועים יש איזה מחבל שהוא יושב על הכביש בכיוון של אלומים. הוא ממש עם הקלצ'ניקוב עומד ככה ופשוט יורה עלינו צרורות. ואני יוצא עליו, בטווח 3-4 מטר, אני הורג אותו. יש איזה חייל של גולני שנפצע, אני לוקח לו את הנשק. מגיעים מכיוון דרום, מכיוון בארי, רעים, מגיעים עוד איזה 5-6 אופנועים. בהתחלה אני לא מבין שזה מחבלים. אני חושב שזה תאילנדים אולי. היה נראה לי מוזר כי הם היו פרוסים על הכביש. הם היו לרוחב כל הכביש. אני אומר, נראה לי מוזר, בואו תראו. מתקדמים טיפה, הם מתמקמים באיזה נקודה, אני חוזר לצומת, עומד מאחורי איזה ארון תקשורת. ובאמת הם מגיעים קרוב, פורקים, מחבלים. יורדים, מדברים, אנחנו רואים אותם ולשמחתנו אנחנו מפתיעים אותם. פותחים עליהם באש. איזה קצין לידי, אמרתי לו, הנשק לא שלי, אמרתי לו, הנשק מאופס. מגיע איזה ג'יפ שטח כזה, שובר לשטח, אנחנו יורים עליו, יש בו גם רכב עם מחבלים. ואז השוטר שאיתי אמרו לו, תקשיב, בוא, יש בלגן באלומים. ואז אנחנו חוזרים לאלומים, אני השוטר שיושב לידי, נוסעים לכיוון אלומים, עומדים על הכביש, לא יודע כמה, 10-15 מחבלים, לא יודע, עומדים על הכביש. מגיעים, אני נבעל, אני חושב שגם הם נבעלו. אני נותן גז, אני דורס אחד, וכולם פותחים באש. כל האוטו מתפרק, אני לא יודע איך להסביר את הסיטואציה הזאת. שוטר שלידי צועק, אני מרגיש שאני חוטף בקרסול. כדור נכנס צד אחד, יצא צד שני. אני נותן גז, האוטו לא נוסע. אנחנו נוסעים, ממשיכים עד סוף הירידה, פורקים מהרכב ורצים ימינה לתעלה. אחרי זה ירו RPG על הרכב. והשוטר יש לו חור בירך ואני חור בקרסול. הוא שם חוסם עורקים, אני לא היה לי חוסם עורקים. עשינו איזה משהו מאולתר. בנקודה הזאת אנחנו מתפצלים, אני והשוטר. המשכתי דרומה, עוד איזה 100 מטר בערך. ישבתי, ראיתי מולי שיבר, גמל מים כזה סגול של השדות. ואמרתי, אני חייב לדלג לשיבר, להתרחק מהכביש. הצלחתי לדלג לשיבר, נשקפתי מאחוריו. לא עבר, אני יודע, 10 דקות, רבע שעה, מגיעים 2 טנדרים, מחבלים. וממש נעמדים מקביל אליי, אחד על הכביש, אחד על הסיר עפר, פורקים, מסתובבים, מדברים, אני רואה אותם. אני רואה אותם קשר עין, כאילו מזהה פרצופים, רואה הכל. הם לא רואים אותי. אני כמובן מאבד דם וכו'. אני שוכב שם כמעט 3.5 שעות בערך. שוכב שם, שומע ערבית, רואה פרצופים, רואה הכל. ככה אני... וכל כמה זמן יש סיטואציה שיש איזה ירי קרוב, שיש איזה משהו, ואני בעמדה הנפשית השלמתי עם זה שאני הולך למות. ואז אני רואה רכבים שנוסעים על הכביש, כמו של מג"ב, סוואנות, רכבים ממוגנים כאלה של משמר, של יס"מ. אני מנסה לשרוק, הם לא שומעים אותי. ואז אני מתחיל לסחול, אני מקיף את השיבר, מתחיל לסחול לכיוון הכביש. ואז בשלב מסוים, עוד פעם עוברת שיירה, אני שורק, ובאמת הם מזהים אותי. אני קולט שהם עוצרים, ואז הם פורקים מהרכבים, והם חושבים שאני המחבל. אני שומע אותי, תצערו ממולכד, פתח ידיים, צרחות, הכל צרחות. אני צועק כל הזמן צה"ל, בדיעבד החבר'ה אומרים שרק מלמלתי.
ואז יש 2 שמהכפי יוצאים באיגוף, ככה מהכיוון הזה. אני רואה אותם, אני שוכב על צד שמאל, אני רואה שהם מתקרבים. ואז בטווח של בערך 10 מטר, אז הניסים הזה צועק, יש לו ציצית, יש לו ציצית. והוא צועק לחברים שלו שכאילו אני חייל. הם התקרבו בצד זה, אז אני אומר, כפרה עליכם, אני חייל. אז הוא באמת צעק שיש לי ציצית, וראו את זה וזיהו שאני יהודי. פינו אותי לאיזה רכב של איזה קצין. והוא נסע, אח שלו רופא באיזו יחידה מיוחדת, והוא נמצא בקיבוץ רעים, היחידה נלחמת בקיבוץ רעים, והוא נמצא בש"ג של רעים, והוא אומר, בוא אני אקח אותך לאח שלי. הוא מביא אותי לאח שלו, אח שלו אומר להעיף לבית חולים. גם זה, בכניסה לאופקים אנחנו רואים טיפול נמרץ, הוא שם אותי בטיפול נמרץ. וטיפול נמרץ אומרים שהמצב לא יציב, אז לוקחים אותי למנחת שדה תימן, ומנחת שדה תימן מפנים אותי עם מסוק לבלינסון. זהו, איבדתי הרבה דם. נפגעתי רגל שמאל, יד ימין. ברוך השם. תודה לאל שזה הפציעות, ותודה לאל שזה ככה נגמר. תראו איזה יופי לראות אדם ששמור אצל הצדיקים. כמה חשוב להיות קשור. נעשה נשמת כל חי. נשמת כל חי תברך את